הוד השרון, ערב טוב קהל קדוש, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שהגיע לכאן, בכל הברכות שבתורה, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אני רוצה קודם כל לפתוח בתודה רבה למשפחה היקרה, משפחת עטיה, רם, עדן, ויקטור, בעלת הבית, וכל האחים וכל המשפחה שתמיד מארחים אותנו. זה לא דבר שהוא מובן מאליו, לא בשבילי לפחות, ואני אגיד את זה כל פעם, שהקדוש ברוך הוא נתן להם והמשיך ככה לבוא ולתת להם כל הזמן ברכה, הצלחה, שפע גדול בזה שהם באים ונותנים מחלקת האלוקים שהשם בא ונתן להם ואמר שהחלק הזה יהיה לזכות את הרבים ולשיעורי תורה, והם מארחים אנשים בבית שלהם פעם בשבוע, פעם בשבועיים, פעם בחודש אנחנו פה, והשתבח שמולד שאני שמח בזה מאוד, ואני אמשיך להגיד את זה כל שיעור. אם אני שמח בזה שיש שיעור תורה, במיוחד בימים כאלה, במצב כזה, אז קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שהקדוש ברוך הוא שמח בזה הרבה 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 יותר ממני, ושנזכה תמיד להגיע לבית הזה בשמחות טובות, ובישועות ובנחמות, ושנזכה תמיד להיות שמחים וטובים בבית הזה ובכל בית שנגיע אליו, אמן ואמן. קהל קדוש, לאור המצב האגום שאנחנו נמצאים בו כרגע במדינה, ואני אומר את זה כבר שלושה ימים האחרונים, שהקדוש ברוך הוא בניסי ניסים מרחם עלינו ממש. ממש, ממש, ממש. הבנתי שנורו מעל ל-200 או 300 כבר הגיע. 400 רקטות, אתה רואה, השתבח שם עולד, שאני לא מעודכן. 400 רקטות שהגיעו לשפלה ולגוש דן ובטח ובטח שלדרום הארץ, והשתבח שמולד שאין נפגעים, וזה רחמים גדולים של הקדוש ברוך הוא בימים האלה ממש. שממש אני אומר לכם שרק לפי התורה, רק לפי הספרים, לא מסברה שלי, עוד פעם אני אומר, זה לא דעתי, זה לפי התורה וסברה שלי. בתורה שלנו, איפה שכתוב שנאת חינם ומחלוקות ופילוג, חס ושלום, יש הרבה דברים לא טובים שכתובים ליד זה. כתוב שם אסונות, כתוב שם דברים רעים מאוד. ואני אומר לכם שלמרות כל זה, השם יתברך מרחם עלינו בצורה שאין לתאר. והשיעור שהכנתי לכם אותו היום, זה שיעור שאני עובד עליו כבר אולי איזה חודש ימים. אמרתי שזה הבית וזה המקום לבוא ולדרוש אותו. זה מתקשר למה שאמרתי בהתחלה של השיעור. זה מתקשר ללג בעומר. למה זה מתקשר ללג בעומר? כי אני החלטתי לפתוח את השיעור הזה עם רשב"י הקדוש. ואיך זה מתקשר ללג בעומר? זה מופיע בגמרא במסכת שבת בדף למד ג'. כל מי שרוצה להתענג על דברי רשב"י בגמרא, על כל הסיפור עם המערה, זה בשבת, דף למד ג', תמיד קל לזכור את זה, ל"ג בעומר. נכנסים לשם, ומי שילמד את זה עם עין יעקב, יראה את כל הפירושים, יתענג על זה הרבה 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 יותר. הגמרא אומרת שרשב"י יוצא מן המערה. רשב"י הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, יוצא מהמערה. אמר לעצמו, הואיל והתרחש ניסה, הואיל והתרחש לי נס, איזיל עדקין מילטה, אלך ואתקן דבר. למה? איך אני יכול להחזיר לקדוש ברוך הוא על הטובה הגדולה שהוא עשה איתי? שהוא עשה לי כאלה ניסים, ובמשך 12 שנה נמלטתי מהרומאים, והשם יתברך עשה לי ניסים בתוך המערה, נתן לי שם מים וחרובים, וזה היה הופך ביום שבת לתמרים כדי לקיים את סעודות שבת. איך אני יכול להודות לשם יתברך על כל הטובה שהוא עשה איתי? אומרת הגמרא שם, עבור אחרים, אתקן משהו, עשה משהו בשביל עם ישראל, ובשביל זה הקדוש ברוך הוא, זה הכרת הטוב שלי אליו, להשם יתברך. ולמדתי את זה מיעקב אבינו, שכתוב על יעקב, ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען, בבוא מפדן ארם, ויחן את פני העיר. אומר, מה זה ויחן את פני העיר? שיעקב אבינו ברח מלבן והגיע וניצל ממנו, אמר איך אני יכול להודות לשם יתברך
על זה שהוא עזר לי כל כך הרבה. איך יכול להיות? מה אני יכול לעשות? אמר שם הרב בגמרא, מה זה ויבוא יעקב שלם? שלם בגופו, שניצל, שלא קרה לו כלום. שלם בממונו, שלם בתורתו. ומה עשה? על איך הוא הודה לשם יתברך יעקב אבינו? ויחן את פני העיר. שעשה דברים של חנינה וטובה עבור העיר. מה עשה? אמר רב, מטבע תיקן להם. המציא להם מטבעות שיוכלו לעשות מסחר כמו שצריך. ושמואל אמר, שווקים תיקן להם. אמר, למה אתם ככה? אל תמכרו ככה, תעשו שוק כמו צריך, בסטה, בסטה, בסטה. ואמר רבי יוחנן, מרחצאות תיקן להם. עשה להם מקווה. עשה להם תתקלחו כמו בני אדם. יעקב אבינו אמר, איך אני יכול להודות לשם על זה שהוא עשה לי נס? תקשיבו, אני לא סתם נותן לכם את ההקדמה הזאת. תכף אתם תבינו לאן אני חותר. זה גמרא כל כך יפה, שהתלבש לי בדיוק על השיעור. גם רשבי, גם זה, הכל ביחד. תכף תבינו למה אני אומר לכם את זה. מכל מקום למדנו שמי שירה לו נס, ראוי שיעשה אות וטובה לאנשי מקומו. מי שנעשה לו נס, תעשה איזה סעודת מצווה. הנה, השתבח שמו לעד. אוי, השתבח שמו, איך אני שמח בזה, אתם לא יודעים. היום התבשרתי בכולל, שאחד האברכים, הרבנים החשובים בשכונה, הבן שלו היה אלרגי, הוא אלרגי לכל מיני בוטנים ולחלב וזה, ומישהו הביא לו בטעות. בטעות הביא לו, לא יודע, איזה במבה או משהו כזה. פתאום הילד התחיל להתנפח, שמר אחים, ילד בן 3-4, התחיל להתנפח. אמא שלו שואל אותו, אתה נושם? אתה נושם? הוא אומר לה, לא. אתה לא יכול לנשום מאף, התחיל כבר לצאת לו נזלת. נתנה לו מהר את הזריקה, שתבח שמולד הוא ניצל. אומרת הגמרא, ואיך עושים, איך מודים לקדוש ברוך הוא על הנס, מתקנים משהו לאנשי מקומו. אומר רשב"י, ואני למדתי את זה מיעקב אבינו, לכן אני רוצה לתקן משהו לאנשי המקום. הלך לאנשי העיר, אמר, מה הצער יש לכם, תגידו לי. מה הצער שיש לכם? אמרו לו, אתה יודע מה הרב, יש לנו צער מאוד גדול. יש איזה בית קברות של כהנים. סליחה, יש בית קברות שהכהנים לא יודעים אם זה ספק תומה, זה לא ספק תומה, איך אנחנו עוברים שם, אם אפשר לעבור שם, כל הזמן הם עושים את העיקוף, וקשה להם, קשה להם. אולי הרב יכול לעשות איזה משהו, אולי. ויש להם צער מזה, שהרי לכהנים אסור להיכנס לתוך בית העלמין. שאל אותם, בעבר, ידוע לכם מימי קדם, אם יש פה מישהו שיכול להגיד לי שלא קבור שם המת? אמרו לו, ורבי יוחנן היה אוסף פה תרומוסים וכו' וכו' וכו'. אומרת הגמרא, שרשב"י בא ותיאר להם את כל בית הקברות. הלך, עבר באדמה, ראה אדמה קשה, אדמה רכה, אמר, אין פה מתים. הכהנים יכולים לעבור פה. אין להם צער יותר. רשב"י תיאר, נגמר הסיפור. רשב"י אמר שאין שם שום דבר, הגמרא אומרת, יכולים לעבור שם. אמר ההוא סבא. מה זה ההוא סבא? אותו זקן. בלעג ובתמיה. טוב, נו. רבי שמעון בר יוחאי, נו אז הוא תיקן את הבית קברות, נו אז מה אם הוא תיקן? מה הוא עשה? הוא לא עשה כלום, הוא רק עבר ועשה זה שום דבר. תראו מה זה, תקשיבו טוב מה רשב"י אומר. כעס רבי שמעון ואמרי לה, אלמלא לא היית עמנו, ואפילו היית עמנו, לא נמנית עמנו. יפה אתה אומר. לא היית איתי במערה. לא סבלת איתי את הצער. אתה לא יודע מה זה צער של בן אדם. ואתה בא ומלגלג עליי ואומר שכולה תיקנתי עכשיו את זה. אני מנעתי מאנשים צער עכשיו. תראו מה אומרת הגמרא. שיכולת לומר שלא ידעת את כוונתי, לא ידעת מה היה הצער שלי ומה הכוונה שלי עכשיו, שאני רוצה לעזור לאנשים. אמר לו, ואתה תלמיד חכם ואתה אומר לי את זה, ואתה גורם שיאמרו שתלמידי חכמים לא מפרקסים זה לזה. אתה תהיה גורם שיגידו שתלמידי חכמים לא עושים כבוד זה לזה. בשפה של היום, לא מפרגנים זה לזה. אומרת הגמרא, וחוץ מכבודן של אנשים שיושבות פה, אומרת הגמרא, ויאמרו שתלמידי חכמים לא מפרגנים זה לזה.
אבל פרוצות, אומר רשבי, פרוצה שעומדת ליד חברתה, המקצוע העתיק בעולם, כן? שעומדת ליד חברתה, מפרקסת זו לזו. ותלמידי חכמים לא מפרקסים, זאת אומרת, לא מפרגמים זה לזה. בונה, ריקי, איזה סמלה הבאת היום? תאמיני לי, כולם יבואו אלייך. חבל הזמן. בונה, תקשיבי לי, שולי, בונה, איזה עודם דפקת היום, חבל הזמן. מפרגנות זו לזו! ואילו תלמידי חכמים לא מפרגנים זה לזה, זה מה שאתה רוצה שיגידו? אתה לא מתבייש? למה אתה לא מפרגן לי? זה השיעור שלנו היום. לדעת לפרגן אחד לשני. כמה זה חשוב. מה לא רשבי, אתה לא היית איתי בצער של המערה. אתה לא יודע איך אני רוצה להודות לשם עכשיו, את הכוונות שלי. ואתה מלגלג לי. הרי אני עזרתי פה לאנשים עכשיו שלא יהיה להם צער. תחשבו מה זה. צריך לעשות את כל... ויש להם בית העלמין, זה בית העלמין גדול. בספק תומה לכהן, אסור להיכנס. אפילו בספק תומה, כי הוא כהן. ואני עזרתי ואתה בא ומלגלג עליי במקום לבוא, תודה רבה. במקום לבוא ולפרגן לי ולהגיד לי, וואי, שתבח שם הולד. כל הכבוד לך. אומרת הגמרא במסכת נדרים בדף למדי. אמר רבי יוסי בר רבי חנינה. לא ניתנה תורה למשה ולזרו שנאמר, כתוב לך, פסול לך. הקדוש ברוך הוא מה אמר לו? תכתוב את זה בשבילך את התורה. פסול לך. פסול לך את מה? לוחות הברית, שיהיה לך. אומרת התורה, משה נהג בטובת עין, אומרת הגמרא, ונתנה לישראל, למרות שהקדוש ברוך הוא נתן את זה לו. ועליו כתוב האומר, אומרת הגמרא, מי זה טוב עין? משה רבנו, שנאמר, טוב עין הוא יבורך. דעו לכם, מי שיש לו עין טובה לאנשים אחרים, מיד הקדוש ברוך הוא משרה עליו ברכה. מיד הקדוש ברוך הוא משרה עליו שפע גדול. חבר שלך קנה אוטו, פרגן לו אחי. חבר שלך בנה בית עכשיו, פרגן לו. אל תגיד מאיפה הגנב הזה הביא כסף. אל תגיד, אתם יודעים מאיפה הוא? אתם יודעים? לא. מי שיש לו עין צרה, תכף נגיע אליו. ולטרה, אנחנו עכשיו לומדים, עין טובה, מי שיש לו, הוא יבורך. ואין לנו מבורך, אומרת הגמרא, כמו משה רבנו. דו לכם, אתם תעברו בשיעור הזה עכשיו, כמה דברים, שאני אומר לכם, שלי היה פעם ראשונה שאני אומר, עלה, היה לי כיף להכין את השיעור הזה. כי בדרך כלל השיעורים ש... למשל, סתם דוגמה ניתן לכם, כן? לפני, בשיעור האחרון שהכנתי לפה, אמרתי את זה גם בשיעור, שהיה לי קשה להכין את השיעור הזה, כי זה שיעור עם כך הרבה אמוציות, שגם ראיתם שהשתבח שם לולד שהתרגשתי גם וזה, למה? כי היה שיעור שהוא לא פשוט. זה שיעור שהוא מצער. אז לא לצער יהודים, להפך. עכשיו, אחת החברות שלך באה עשתה איזה משהו. ראית שהיא קנתה איזה משהו. תמיד תהיה טובת עין אליה. תמיד תפרגני לה. איך אמר לי הרב שלי, הרב רונן שאולו, ואיך אמר לי, אברהם, מפרגון אף אחד לא מת. מפרגון אף אחד אף פעם לא מפסיד. להפך! אתם יודעים מי זה הבן איש חי? הבן איש חי, רבנו יוסף חיים. הרב של בגדד. הרב של כל עיראק. רבנו יוסף חיים. אין מישהו שלא מכיר אותו, אין. מי שיראה גם את התמונה שלו והוא לא מכיר אותו עכשיו, ויגיד, זה הרב יוסף חיים? וואי, לא, אני לא ידעתי. אין מישהו כזה בכל העולמות. הבינו, הרב שלו, הרב אבדל הסומך, זה השם שלו, הוא אומר שהייתה לו נשמה של טנה. עכשיו הוא חי לפני 120 שנה כמעט. הבן איש חי. רבן יוסף חיים. מישהו עיראקי הוא מכיר אותו. אין דבר כזה שלו. תבינו, מרוב שהוא היה גדול, בתורה, מי בא לשמוע את השיעורים שלו? מובא בספר עולה בבל. מי בא לשמוע את השיעורים שלו? הרב שלו. הרב שלו יושב בשיעור שלו. ואני אמרתי, לעניות דעתי, זה לא בגלל שהוא גם היה גדול. זה שהוא היה ענק, הוא היה ענק. הוא היה גדול שבענקים. להראות פרגון. בדיוק. אשריך. קלעת למטרה. להראות פרגון. להראות שיש לך, וואלה, אני מעריך את מה שאתה עושה. אני מעריץ את מה שאתה עושה.
אני דידו לכם, אני אוהב את מה שאתה עושה. בואו תקשיבו. יש גמרא במסכת ברכות בדף י"ח י"ט. האם המתים יודעים על החיים? תקשיבו טוב. זה גמרא נורא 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 יפה, שכמה פסיקות של הלכה וכמה הלכות שמה של האבלות, זה משם, זה מהגמרא הזאתי. אני לא יעלה אתכם בכל הגמרא, כן? אבל בגמרא שמה מובא שאבא של שמואל מהגמרא, יש אמור אחד שקראו לו שמואל, אבא שלו נפטר, ואבא שלו היה אוסף כסף ליתומים. אבא שלו נפטר, אבל הוא לא אמר איפה הכסף של היתומים. אז כולם שהיו מסתכלים על שמואל, היו אומרים, הנה, זה אבא שלו לקח את הכסף של היתומים, אנחנו לא יודעים איפה זה, צריך לתת את הכסף לזה יתומים. אמר, אתם יודעים מה? אני אעלה לשמיים, ואני אשאל את אבא שלי איפה הכסף. הגמרא אומרת שהוא הלך לבית הקברות, ככה הגמרא אומרת, ושאל איפה אבא? ענו לו המתים, יש פה הרבה אבא. איפה אבא של שמואל? יש פה הרבה שמואל. איפה אבא של שמואל? אני הבן שלו, אני רוצה את... איפה אבא שלי? אני רוצה לשאול אותו איפה הכסף של היתומים. תקשיבו טוב מה אומרת הגמרא. הוא הגיע למטיפתא של רקיע, שאל איפה אבא שלי? את מי הוא רואה בחוץ? מחוץ לישיבה של, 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 של הבית איש שלמעלה. את לוי. מישהו בשם לוי מהגמרא. אמר לו, מה אתה עושה פה? אתה צריך להיכנס לבפנים. אמר, לא, לא מכניסים אותי. למה לא מכניסים אותך? נכון, רב אפס, הראש ישיבה, נכון? נכון, הרב? אמר לו, נו, שהוא יעשה שיעורים? אני לא הייתי נכנס לשיעור שלו. לא כי רציתי להתבטל, רציתי ללמוד. אמרו לי בשמיים שבגלל שלא נכנסתי לשיעור שלו, חלשה דעתו. הוא היה רואה שאני לא בשיעור. וואי, למה לוי לא נכנס לשיעור שלי? כל התלמידים יושבים! אבל אותי הוא רצה תמיד קרוב אליו, ולא נכנסתי. בגלל שלא נכנסת לשיעור, לא מכניסים, לא פרגנת. לא פרגנת, לא מכניסים אותך, לא מכניסים אותך למטיפתא של רקיע. תראו מה זה! הרב שלך חלשה דעתו בגללך. תכף אנחנו נגיע גם לא רק לרב, גם לבן אדם לחברו, בין ההורים, בין איש לאשתו גם. תכף אתם תראו שהשיעור הזה קצת, הוא מסתעף לכמה מקומות. הגמרא אומרת במסכת ברכות, ואמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, גדולה שימושה של תורה יותר מלימודה. מי שקרוב לרב והולך אחרי הרב, וכל היום נמצא עם הרב, ולפעמים הוא גם הנהג של הרב, ולפעמים הוא גם יושב עם הרב לאכול, ולפעמים הוא גם מסיע אותו לכל מיני מקומות, ויושב איתו גם בשיעורים, וגם הוא נמצא בבית של הרב ועוזר לו, זה יותר גדול, אומרת הגמרא, שימושה שאתה משמש ואתה עוזר לרב, יותר מלימודה, יותר מזה שאתה לומד ממנו. למה? שנאמר ש... תראו, למה אלישע יצא יותר גדול מהרב שלו, אליהו הנביא? אלישע זה התלמיד של אליהו הנביא. הוא יצא יותר גדול מהרב שלו. תקשיבו טוב למה. אומרת שמה הגמרא שנאמר, פה אשר יצק מים על ידי אליהו, יצק ולא שפך, שהיה אלישע נוטה לרב שלו ידיים. תכף אתם תבינו למה נצא לכם את כל ההקדמות האלה, כמה זה חשוב לנו היום, כל הדברים האלה. ואני בכוונה מביא את הגמרות, ואני בכוונה מביא את הדברים מתוך התורה. יכולתי לעשות שיעור, לגעת פה נגיעה, שם נגיעה, אבל באנו פה ללמוד תורה. זה הכי חשוב. אני רואה שאולי יש פה אנשים, קצת זה, אבל תאמינו לי שהתורה שלומדים אותה היא מכניסה אור באדם, והדוגמאות שניתן לכם עוד מעט, אתם תבינו בדיוק על מה אני מדבר. וזה לא סתם. למה אלישע יוצא, אומר, למה אלישע יצא יותר גדול מהרב שלו? למה? תקשיבו טוב. לפני שאליהו הנביא עולה בסערה השמיימה, בא אליו התלמיד שלו, אלישע הנביא. אומר לו, הרב, אני רוצה שתברך אותי. אמר לו, מה אתה רוצה שאני אברך אותך? תקשיבו טוב. ויהינה פי שניים ברוחך אליי. מי ייתן ואני אהיה גדול ממך? פי שתיים. אני רוצה להיות יותר גדול ממך, הרב. אומרת התורה, אומרת שמה הגמרא, וגם התורה במלכים ב',
שאליהו הנביא בירך את אלישע, מי ייתן? ותהיה פי שתיים ממני. ואומרת הגמרא, הוא ביקש להיות פי שתיים ממנו. אני רוצה, הרב, אני רוצה להיות פי שתיים ממך. לא, למה? אני רוצה להיות הגדול ממך, הרב, למה? למה? קינת סופרים, תרבה חוכמה, יפה. קינת סופרים, תרבה חוכמה. מתי מותר לקנא בחבר שלך? מתי מותר לקנא בחברה שלך? מתי שאת אומרת, פשש, איזה צנועה היא. הלוואי הייתי כמוה. הלוואי הייתי יכולה ללכת ככה, בדיוק כמו שהיא הולכת. מתי אתה יכול לקנות בחבר שלך? מתי שאתה יכול להגיד, וואי, תראה איך הוא מצליח, איזה תלמיד חכם הוא. וואי, תראה איזה יופי, תראה איך הוא מצליח, תראה איזה פה יש לו, איזה הלכות יש לו, איך הוא דורש, איך כולם אוהבים אותו, איך כולם מעריצים אותו. קינת סופרים, תרבה חוכמה. אתה יכול לקנות, כמו שהיה הרב עובדיה, למה? אתה רוצה להיות כמוהו. אמר אלישע הנביא לאליהו הנביא, אבא? אמר לו, אבא. כמו שהגמרא אומרת, שכמו שהרבנים היו כמו האבות של פעם, זה, הרב היה פעם כמו אבא. היום זה לא ככה, כן? איפה הוא? 360, מתקשרים, בוא תבחר רב, בוא זה, כן, ככה זה, אין מה לעשות. זה השם ירחם. זה כבר לא כמו שהיה פעם, וזה מצייר אותי מאוד, זה לך. אני לא רוצה להיכנס עוד פעם לתוך הנושא הזה, כבר דיברתי על זה פעם או פעמיים. אבל הגמרא אומרת שאלישע הנביא ביקש ממנו, אני רוצה להיות פי שניים ממך. ואומרים חז"ל, שאלישע ראוי לעשות מעשה ניסים פי שניים ממעשה אליהו הנביא. אני שאלתי את עצמי, גדולה שימושה יותר מלימודה, למה דווקא הביאו את אליהו הנביא ואת אלישע הנביא? כדוגמה, חסר תלמיד ורב בכל הגמרא? אתם יודעים למה? כי היה פרגון. היה פרגון, הרב תברך אותי, במה? פי שתיים, פי שתיים. מי ייתן תהיה פי שתיים ממני הלוואי? בירך אותו. לא, בירך אותו לפני שהוא נפטר. לא, בירך אותו שהוא יהיה פי שתיים, זה פרגון. נכון? בירך אותו שיהיה פי שתיים ממני. הלוואי. דו לכם. בעזרת השם עד 120 פה לכולם. ולכל הצופים גם בבית. הגמרא אומרת במסכת שבת בדף למד א', שיש כמה שאלות ששואלים את הבן אדם שעולה לבית דין של מעלה, לפני שמתחיל הדין. אחד מהם זה קבעת עיתים לתורה, אחד מהם זה עסקת בפריאה ורבייה, פלפלת בחוכמה, והשאלה המקצועית ששואלים את הבן אדם, זה האם המלכת את חברך עליך? האם גרמת לו תמיד להרגיש שהוא יותר מה? גדול ממך, טוב ממך. אולי גם לפעמים יפה ממך. המלכת את חברך עליך, ישאלו אותך בבית דין של מעלה. האם נתת לאנשים להרגיש שאתה נחות והם גבוהים? כמו שהרמב"ן אומר באיגרת הרמב"ן, שתמיד צריך להסתכל על האדם שעומד מולך, כאילו אתה עני והוא עשיר. והוא חכם ואתה לא. תמיד זה שעומד מולך. וככה תקנה איזה מידה? מידת ענווה. משה רבנו, למה כתוב עליו טוב עין הוא יבורך? בגלל שהוא היה ענוותן. הוא אף פעם לא החשיב את עצמו לכלום. בן אדם שלא מחשיב את עצמו לכלום, תמיד הבן אדם שיעמוד מולו, תמיד יהיה יותר גבוה ממנו. וזה ככה, זה, בכל החיים זה יהיה ככה. בן אדם שלא מחשיב את עצמו לכלום, אישה שלא מחשיבה את עצמה לכלום, תמיד יהיו יותר... עזוב להגיד, אני כלום, ואני אפס, ואני לא שווה, ואני לא... לא, אנחנו לא דיברנו. אני מכיר אנשים שהרבה מדברים ככה, אני לא שווה כלום, אבל... בפועל, בלב שלהם, הם גאוותנים גדולים. אתה רואה לפעמים בהנהגה של הבן אדם. עשיתי על זה פעם שיעור, שיעור שלם, על מה זה מידת הגאווה. איך תדע מי זה בן אדם שהוא לא גאוותן, אם הוא כל הזמן מפרגן? כי אם בן אדם מפרגן, זה אומר שיש לו חמלה על בן אדם אחר. בן אדם שמפרגן, אישה שמפרגנת, יש לה חמלה למי שעומד מולו. בן אדם גאוותן, אין לו חמלה לאף אחד. רק לעצמו. תמיד, תמיד, תמיד שיהיה לכם את מידת הפרגון. תמיד, כל הזמן. הגמרא אומרת, אתה רוצה לבדוק אם בן אדם הוא צר עין? שאלה ששאלת, שכן. אתה רוצה לבדוק אם בן אדם הוא צר עין? או שיש לו עין טובה? תקשיבו מה הגמרא אומרת. שרבי יהושע בן לוי אומרת הגמרא שמה,
מניין שאפילו העופות מכירים בצרי עין. אפילו עוף, הציפור, יודעת אם הבן אדם שעומד מולה הוא צר עין או לא. למה? תקשיבו מה רש"י אומר. ואין אוכלים משלהם. אם עכשיו בן אדם בא ונותן לציפור לאכול, תראו מה זה. והיא לא אוכלת, הבן אדם הזה הוא צר עין. מהיד שלו, אני לא רוצה לאכול. למה? בן אדם צר עין, השם ירחם. תראו מה אומרת הגמרא. מישהו טוב עין, נותנים לו להחזיק כוס של ברכה בברכת המזון. כמו שהגמרא אומרת. משם מביאה את הסוגיה הזאת. שמי שיש לו חד ושלום צרות עין, אין ברכה שרויה עליו. מי שהוא צר עין, השם ירחם, יכול להגיע למקומות לא טובים. מי שהוא צר עין על חבר שלו, יכול להמציא עליו שמועות. מי שהוא צר עין על אח שלו, יכול לסנוע אותו בלב. ולסנוע אותו גם לא בלב. מי שהיא צרת עין, יכולה לפרק משפחות. מי שהיא צרת עין, יכולה לגרום דברים לא טובים לשכנים שלה. מי שהוא צר עין, זה בן אדם שהוא מסוכן. ואיך לומדים לא להיות צרי עין? לומדים תורה. כי התורה מלמד אותך שאנחנו כלום, והקדוש ברוך הוא זה הכל. אסור להיות צר עין. טוב, מה הרב, אתה אומר שאסור להיות צר עין, כאילו אני שולט בזה. אתה יכול לשלוט בזה. אתה יכול לדבר על זה. אתה יכול ללמוד על זה. אתה יכול לשמוע שיעורים על זה. לא להיות צר עין אף פעם. שתמיד יהיה לך עין, עין טובה, וזה עבודה. זה לא פשוט. זה לפעמים עבודה של חיים. חבר שלך הוא יותר כישרוני ממך, יותר מבריק ממך, יותר מצליח מבחינה חברתית, הוא יכול להיות אפילו יותר עשיר, הוא יכול אפילו להביא שידוך אישה יותר טובה, או אפילו להביא שיהיה לו אישה ואתה תקנה בזה. ואתה אומר לעצמך שאולי אתה רוצה אפילו את כל המעלות האלה שיש לו. ותדעו לכם שהגמרא אומרת, אנחנו תכף אנחנו נגיע גם להגמרא הזאת, במקומך יושיבוך, בשמך יקראו לך, ואת שלך ייתנו לך. אין מלכות נוגעת בחברתה. אל תדאג, אם מגיע לך להיות בתפקיד הזה, אתה תהיה. אם אתה צריך להיות עכשיו מנהל בעבודה הזאת, אתה תהיה. אם עכשיו מגיע לך להיות בבית הזה והזה ולקנות אותו, אתה תקבלי. כי במקומך יושיבוך, ואת שלך ייתנו לך, אל תדאג. יש איזה מישהו אמר לי דווקא לפני איזה שנה ומשהו זה היה, לא קיבלתי את התפקיד הזה, אני תבור, אני הכי שפיט שם, למה לא קיבלתי אותו הרב, למה לא זה, למה לא זה? עשיתי לו דרשה שלמה של איזה חצי שעה, הטלפון. למה צריך לקבל כל דבר באהבה? זה לא שלך! זה לא שלך! אם זה היה שלך, השם היה נותן לך את זה. אבל זה לא שלך. לפעמים... עכשיו, אשתי סיפרה לי את זה לפני איזה כמה זמן. וואלה, הייתה איזה סמלה, אני ראיתי אותה בחנות. חזרתי לחנות, הסמלה כבר לא הייתה שם. אמרתי לה, זה לא שלך. כבר באתי עם כסף אבל, אבל רציתי את זה, אבל ראיתי את זה, אבל יש רק אחד. אבל זה לא שלך. זה לא שלך. מה ששלך ייתנו לך. עשיתי שיעור לפני כמה ימים, ביוקנעם. שיעור ארוך מאוד, השתבח שמו לעד, שמיציתי את כל הנושא של השם ירחם, של האבון הזה שנקרא אשת איש. וכמה שחשבתי שדיברתי הרבה, עוד לא דיברתי אפילו רבע ממה שאת צריך באמת לדבר. הגמרא שמה אומרת, שכל הנותן עיניו במה שלא שלו, מה ששלו לוקחים לו, ומה שהוא רצה לא נותנים לו. עוד פעם, מי שנותן עיניו במה שלא שלו, מה ששלו לוקחים לו, ומה שהוא רצה לא נותנים לו. הגמרא אומרת, אישה שרוצה גבר אחר, את הגבר שלה לוקחים לה, מתגרשת ממנו. למה? היא הייתה עם גבר אחר. והגבר ההוא, אסור עליה לעולמים. מה שהיא רצתה, לא נתנו לה. ומה שהיה לה, לקחו ממנה.
אתה רואה שלא הולך לך במשהו? אל תרדוף, אולי זה לא שלך. אל תרדוף, אולי זה לא אתה. אולי זה לא מגיע לך עדיין. חכה. הגמרא אומרת, מי שדוחק את השעה, השעה דוחקתו. אל תדחוק את השעה. אולי אתה לא צריך להגיע לשם עדיין. אולי זה לא שלך. אז למה אתה דוחק את השעה? לא, אבל אני רוצה את זה, רבנו, זה שלי, אני בטוח, אני אמרתי, אני עובד על זה שנים. אבל אולי זה לא שלך. זה דבר שהוא נפוץ מאוד, והדוגמאות עליו הן רבות מאוד, בלי סוף, אני חושב. לפני שבועיים הייתי פה, רם, לפני שבועיים. אמרתי לכם שהגמרא אומרת ש12,000 זוגין היו לו לרבי עקיבא, תלמידים, 24,000 תלמידים, וכולם מתו בפרק אחד, נכון? 32 ימים. עד שהגענו לל"ג בעומר אתמול, שהפסיקו כל הדיני אבלות וכו' וכו'. אומר שם המהרש"א, אתם זוכרים? למה הם נפטרו? אומר המהרש"א, לפי המיטה שלהם אני יודע למה הם נפטרו. הם מתו במיטת אסכרה, מיטה הכי קשה שיש. זה הקיבה מצטמקת ואחרי זה עולה לגרון והגרון עד שבן אדם נחנק ומת. למה? הם חטאו מהפה, הם מתו דרך הפה. ככה המהרש"א אומר. עכשיו, אני, כשסיכנתי את השיעור הזה, ראיתי מדרש על הגמרא. ואמר, ורבי עקיבא אומר, 12,000 תלמידים היו לי, מגבת ועד אנטיפרס, וכולם מתו בחיי, בין פסח לעצרת, ובסוף העמידו לי שבעה, ואלו הן, רבי יהודה, ורבי נחמיה, ורבי מאיר, ורבי יוסי, ורבי שמעון בן יוחאי, ורבי אלעזר, בנו של רבי יוסי הגלילי, ורבי יוחנן הסנדלר. אמר להם, לא מתו אלו הראשונים, תקשיבו טוב, מה אומר רבי עקיבא אומר את זה? אמר רבי עקיבא. זה במדרש קהלת רבה. מפני שהייתה עיניהם צרה בתורה, זה לזה. וכן מיד ועמדו אלה והעמידו לישראל תורה. למה הם מתו התלמידים של רבי עקיבא? היו צרי עין אחד לשני. אשריך. זה לא קינת זוכה? לא. אתה רוצה שאני אתן לך דוגמה? אתה בא עכשיו לחבר שלך. אתה אומר לו חידוש. אתה אומר לו, איפה זה כתוב? הוא אומר לך, איפה זה כתוב החידוש הזה? אתה אומר לו, זה בתוספות כתוב. מה אומר לך? אין תוספות כזה. אומר לו, אני ראיתי תוספות כזה. אין תוספות כזה. אתה מראה לו את התוספות. אה, באמת? אה, יופי. סוגר את הספר וממשיך ללמוד. צער עין. מה למדנו בהתחלה על רבי שמעון? פרגן! מצאתי משהו שלא ראית? פרגן. צרות עין. זה צרות עין. אל תגיד אין. רק הרב עובדיה יכול להגיד אין. שעבר 200 פעמים על התוספות בכל הגמרא. הוא כותב את זה על עצמו. הרב עובדיה ועוד הרבה תלמיד החכמים כמובן, כן? אבל מה שאני ראיתי שהוא כתב על עצמו. 200 פעמים על התוספות זה 200 פעמים על הגמרא, על כל הש"ס. הוא יכול להגיד את זה על עצמו. אף פעם אל תגיד אין דבר כזה. זה צרות עין. אתה יודע, טוב שאמרת את זה. לפני 3 שנים, סיפר לי איזה בחור אחד אצלנו מהכולל. חזר בתשובה, ובאמת השתבח שם מולד, עשה דרך מאוד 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 יפה. והוא מספר לי שיום אחד הזמינו אותו, החברים מהעבר, הרחוק, לעשות אזכרה. ככה היה איזה אזכרה לאחד מהסבתא או הסבא, הוא סיפר לי, אני לא זוכר את זה בדיוק. ואז הוא אמר לי, אתה יודע, אני באתי אליהם ועשיתי להם שיעור תורה כמו שהם ביקשו וכמו שהם אמרו לי, ובאמת, דיברתי דברים לעניין. ככה הוא אמר לי. הוא מספר לי שפתאום אחד מהקהל, חבר שלו, אמר לו, עכשיו הוא לא אומר לו ערב, הוא אומר, גם לא ציפיתי שיגידו לי ערב, כי אני לא ערב, אני חבר איתם. הוא אומר לו,
תגיד לי, פלוני, מה אתה מדבר על זה בכלל? למה אתה לא היית כזה פעם? נתן לו חץ, העליב אותו, פגע בו. היה שם איזה... אני מתחכם אחד, הוא אמר לי, איזה אברך אחר. אמר לו, אתה יודע שאסור להזכיר לבעל תשובת העבר שלו? זה רמב"ם מפורש, ואיסור גדול של הונאת דברים, להזכיר לבעל תשובה את מה שהוא היה פעם. או לבעלת תשובה את מה שהיא עשתה פעם. כי אם הקדוש ברוך הוא שכח, מי אתה שתזכיר? איזה הוא בעל תשובה? שהיום היה ככה, היה סנוי לפני המקום, והיום הוא אהוב לפני המקום, שהפסיק לעשות דברים רעים, וחזר בתשובה שלמה. ואתה יכול לבוא ולהגיד לבעל תשובה, מי היית פעם? אל תשכח מאיפה באת? אסור להגיד את זה. אנחנו מתפעלים לקדוש ברוך הוא כל יום, אל תזכור לנו אבונות ראשונים. מה אתה מזכיר את זה? מהר, מהר יקדמונו, רחמך. עכשיו הקדוש ברוך הוא, כבר הבן אדם הזה שינה את הזהות שלו. זה כבר לא יוסי, זה יוסף. זה כבר לא מוטי יותר, זה מורדכי. זה כבר לא שלומי יותר, זה שלומו. זה בן אדם אחר. חבר שלך, חברה שלה חזרה בתשובה, פרגנו. זה לא מוריד, להפך, זה מעלה לך את הבן אדם שבך. זה לא מוריד לך. הפוך, זה מעלה. אתם מכירים את המלך הזה, אוג מלך הבשן? עמדתם עליו פעם? לסיחון מלך האל מורי, הוא לא אוג מלך הבשן. אוג מלך הבשן. הוא היה חי בזמן אברהם אבינו. קראו לו הפליט. רשי כותב מי זה הפליט? אוג מלך הבשן. ומשה רבנו נלחם בו. אתם יודעים כמה שנים בין אברהם אבינו ל... יודעים כמה שנים זה? 1,000. שואלים חז"ל, איך אוג מלך הבשן חי כל כך הרבה שנים? איך זה יכול להיות? אתם יודעים למה? הוא היה מפרגן לאנשים. אז למה הוא מת בסוף? כי על כל פרגון שלו, הוא גם היה נותן עקיצה. הוא גם נותן עקיצה קטנה. מה הוא היה אומר לשרה ואברהם? אין עליכם בעולם, אתם גדולי הדור. אברהם, אתה גדול הדור אתה. אברהם אבינו. אתה, אברהם אבינו, אתה אין עליך בעולם. שרה... אברהם, אתה ושרה, זה היה כעץ שתול על פלגי מים, אתם... החזרתם את כולם בתשובה פה. את הנפש אשר עשו בחרן, החזירו את כל הדור בתשובה. תבינו מי הם היו. כולם היו. כולם היו בתשובה בזכות אברהם ושרה. אבל מה הוא אומר להם בסוף? אבל אין לכם ילדים. זה לא שווה כלום. על כל פרגון, הוא היה נותן הקיצה. בגלל זה הוא מת בסוף. כי מישהו מפרגן, מאריך ימים. למה? עכשיו ראית, או ראית את עבירה שלך בעצבות. באת, נתת לו איזה מחמאה, איזה פרגון. מה עשית? החיית אותו. נתת לו לעלות חיוך על הפנים. נתת לו עוד איזה סיבה טובה לחיות. אתם לא יודעים כמה אנשים, סליחה שאני אומר את זה, יכלו להציל חברים שלהם מהתאבדות, השם ירחם. בדיעבד. אני אומר את זה. אם היו תופסים את זה בזמן, אם היו אומרים למישהו איזה מילה טובה, בזמן. מחבקים אותו, בזמן. אוהבים אותו, בזמן. שם בשבילו, בזמן. היא לא שופט אף אחד, חס ושלום, שלא תבין אותי לא נכון. אבל אני רוצה שנלמד מהטעויות של אנשים אחרים, מהבשר שלהם, שהם חוו, נלמד להיות אנשים טובים יותר, מכבדים יותר, מחבקים הרבה יותר. עושים טוב אחד לשני הרבה יותר. כי טוב עין, הוא יבורך. השערי תשובה אומר, ועניין שונא השם נמצא לפעמים גם באנשים שעושים מצווה. תדעו לכם, תראו מה עכשיו אומר, מה אני הולך להקריא לכם על רבנו יונה, תקשיבו טוב. ומי ששונא את הקדוש ברוך הוא, נמצא גם באנשים שהם שומרי תורה ומצוות.
ששומרים על לשונם, ואם נפשם רעה בקרב ליבם יקשה להם כאשר חבריהם עוסקים בתורה. אתה רואה בן אדם שומר תורה ומצוות, הוא לא מפרגן לחבר שלו. לא כל שכן בן אדם שלא שומר תורה ומצוות, איך ידע מה זה לפרגן? איך ידע מה זה להעניק? ואומר רבנו יונה שיש כאלה שאפילו הם שומרי תורה ומצוות, ועובדים את השם ויראים מלפניו. כאשר תאמר על איש פלוני, בונה איזה צדיק הוא, איזה כל הכבוד לו, איזה דרך הוא עושה, איך הוא יושב עם האברכים, איך הוא לומד איתם, איך הוא מלמד איתם, איך הוא עושה הכל, מי הוא בכלל? והוא שומר תורה ומצוות, הבחור הזה, שהוא אומר מי הוא בכלל. אומר רבנו יונה, תדע לך, יש את זה גם באנשים שהם שומרי תורה ומצוות. וכן האנשים אשר אינם צרה בכבוד תלמידי חכמים, הישרים והצדיקים, ושונא אתרת תפארתם, או ירא לבבם, אם עדיהם תעתה, ובא ממשלת הדור. וכן כתוב, כי לא אותך מעשו, כי אותי מעשו במלוך עליהם. מי ששונא תלמידי חכמים והוגה תורתו, אומר השערי תשובה, הוא שונא את הקדוש ברוך הוא. כי כל מה שהקדוש ברוך הוא בעולם, זה בזכות התלמידי חכמים. ומי ששונא אותם, ושונא את המלאכה שלהם, ואת העבודה שלהם, ואת התורה שלהם, ואת זה שהם יושבים ולומדים, אומר רבנו יונה בשערי תשובה, בחלק ג', הוא שונא את השם יתברך. הוא לא אוהב אותו. לפני שנתיים הייתי באיזה מקום, בדיוק היה האדמה בוערת, עם ההוא מהמפלגה, שזה שאמר עם כל המריצה, ולחצים את כל החרדים במריצה, הוא לא התבייש להגיד את זה. הוא לא התבייש. מישהו נכנס אליי לשיעור, ואיך שהוא נכנס, הוא אומר את זה. כל אלה בבני ברק נעלה אותם לתוך הזה, עכשיו, אני יושב לידו. אני יושב איתו, הוא בא לשיעור תורה. הוא בא לשיעור תורה! אומר השערי תשובה, תדע לך, מי שמדבר ועיניו צרה, בתלמידי חכמים ובתורה שלהם, שונא את הקדוש ברוך הוא. כי מה שהשם יתברך בעולם, זה בגלל התלמידי חכמים. זה בגלל התורה שהם מפיצים. זה בגלל התורה שהם לומדים. שיצאו לעבוד. מישהו אמר שהם לא עובדים? בריתות, מה זה? זה לא רבנים. מי שבא ומועל, הוא לא הלך ולמד את זה. מי שמלמד את הבן שלך לתורה, הוא לא רב? הוא לא עובד? מי שכותב סתם, הוא לא עובד? מי שהולך עושה כל יום ארבע חופות, הוא לא עובד? הם עובדים. תורתו, אומנותו. זה מה שהוא עושה. לא הם בטלנים, לא הם זה. אני אגיד לכם את דעת הגדולי דור. אני שמעתי לפחות שניים שאומרים את זה. מי שלא יושב בישיבה ללמוד בתורה, מי שיושב כל יום על הברזלים בחוץ, שילך לצבא. אין מקום לבטלנים. או שאתה יושב ולומד, או שתלך לצבא. אין על הברזלים. זה לא אני אמרתי את זה. אין כזה דבר. תורה ודרך ארץ זה ביחד. צריך ללמוד. נכון? אבל יש הרבה אנשים, לצערי, ויקטור הצדיק, לצערי, אנשים לא יודעים את זה. ואומר עוד, וכל שכן אם יבקשו כבודם להחלימם, או ישפילו את התלמידי חכמים, וכן אם יאהבו כבוד הרשעים, הוא משלם על אפר. תראו מה זה, תראו מה רבנו יונה כותב. אתם יודעים, זה אחד מרבותינו הראשונים, זה לפני כמעט 1,000 שנה. הוא מכבד הרשעים, הוא מכבד זמר שבא 60,000-70,000 שקל ומרקיד לך במעורב, הוא מכבד אותם, הוא קונה דלת עכשיו לבית החדש ב-5,000-6,000, אבל אתה אומר לו מזוזה ב-200,000-300,000 שקל, הוא גנב, מה זה, למה ככה יקר? יודע, עולה 120, למה הוא ככה, מה זה המחיר הזה? מה זה הדבר הזה? אומר רבנו יונה, ודע לך, כי אלה באמת שונא השם, ואין רצונם בקיום עבודתו של השם, ולא יחפצו בהדרת קודש, ואשר יבון מאוד עבדה ויראב.
הוא לא רוצה שיהיה תורה. מי שלא רוצה שיהיה תורה, אומר רבנו יונה, הוא שונא השם. תדעו לכם, מי שמייקר ומכבד ותומך בתלמידי חכמים ובזיכוי הרבים, אין הקדוש ברוך הוא, הנה תראו, הגמרא אומרת את זה, והסיר השם ממך כל חולי, אמר רב, זו עין. אומר רשי, כל חולי, דבר שכל החולאים תלויים בו, זו עין רעה. אם עכשיו יש לך עין רעה על מישהו אחר, דע לך, אתה בבעיה, לא הוא. כי אם עכשיו אתה שם עין רעה על מישהו אחר, אתה בבעיה אצל הקדוש ברוך הוא. מה זה עין צרה של אדם עושה ככה? ככה, הוא מצמק את העיניים שלו. למה? שתמיד יהיה לך עין טובה על חבר שלך. אתה רואה אותו מצליח? תשמח. אתה רואה שעכשיו הבת של השכן מתחתנת? תשמח, אפילו שהבת שלך עוד לא התחתנה. בזה שתשמח, יהיה לך גם שמחה בזה, והשם ישלח לך גם. אבל שאתה אומר, אוי, תראה מה זה, שתיהם למדו ביחד, באותו בית ספר, באותו גן, באותו מעון, היא מתחתנת והבת שלי לא. זה עין צרה. תמיד תשמח בחבר שלך שאתה רואה שהוא מצליח. אפילו אם אתה לא נגיד הכי מחבב אותו. המשנה במסכת סנהדרין מונה את גחזי באחד מאלה שאין לו חלק לעולם הבא. אמרנו אליהו הנביא. מי היה התלמיד שלו? אמרנו את זה מקודם. אלישע. לאלישע היה שמש. היה לו עוזר. מי זה היה? גחזי. שגחזי היה אדם גיבור בתורה. תלמיד חוכם גדול. תקשיבו מה אומרת הגמרא מבהיל. אלא שאחד אחד מחסרונותיו היה שהיה בו עין צרה. איך היו יודעים את זה? היה גחזי יושב מחוץ לבית המדרש של אליהו הנביא. ומקבל את התלמידים שבאים. כשהיו התלמידים באים ורואים אותו, אמרו, הוא לא נכנס, ואנחנו ניכנס? הוא התלמיד מספר אחת שלו. למה הוא לא נכנס? והיה המשנה ששנה אלישע, והיה אלישע דורש תורה, מדבר דברי תורה, ואנשים לא היו שומעים. למה? מפני שלא רצה גחזי להכניס תלמידים אחרים שיהנו מתורתו של אלישע, שרק הוא רצה ליהנות מהתורה הזאת. הוא רצה שיחשב לתלמידו הגדול של אלישע, ושאחרים לא יזכו לקבל ממנו כלום. רק אני התלמיד של הרב. אף אחד לא. אתם יודעים שאלישע, בהמשך של הגמרא, לא הזאתי, במסכת סוטה בדף ממזיין, אלישע מקלל את גחזי, ואמר לו, מי ייתן והצרעת של נאמן תעבור אליך. והתקלל הוא והילדים שלו בצרעת. אחרי כמה זמן, גחזי קצת, היו לו רחמים, אז הוא הלך, סליחה, אלישע היו לו קצת רחמים על התלמיד שלו. אז מה הוא עשה? הוא הלך אליו. אמר לו, תחזור בך, על מה שעשית לי. היה שם עוד סיפור אחר. עם נאמן, שר צבא, שאמר לו, אל תיקח ממנו כסף, הוא לקח ממנו כסף, סיפרתי את זה כבר פה אולי איזה פעם או פעמיים, את המעשה הזה. אמר לו, תחזור בך. תחזור בך. תבוא להיות תלמיד שלי עוד פעם. אמר לו, לימדתנו רבנו, כבר לימדת אותנו. שכל מי שחטא והחטיא את הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. ואומר שם המהרש"א, מה זה החטיא את הרבים? לא נתן להם להיכנס לשיעור של אלישע הנביא. לא נתת לאנשים להיכנס לשיעור תורה, אתה מחטיא הרבים. סגרת אל דדות בית המדרש, רצית שלא תהיה תורה, לימדת אותנו רבנו, לימדת אותנו שכל מי שחטא והחטיא את הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. אני אבוד! תראו מה זה. אני לא יכול להיות התלמיד שלך עוד אף פעם. אומרת המשנה במסכת אבות, רבי יהושע אומר, עין הרע ויצר הרע ושנאת הבריות
מוציאים את האדם מן העולם. מי שיש לו עין רעה, אז אחרי זה גם יהיה שנאת הבריות. מי שלא יש לו עין רעה על חבר שלו, יש לך עין רעה על חברה שלך, בסוף את גם תשנאי אותה. תדעו לכם שהבית שלנו נחרב על שנאת חינם, ותלמידי רבי עקיבא מתו בגלל עין צרה של אנשים. בגלל שהוא מצליח ואני לא. בגלל שאתה לא יכול לקבל את זה שמישהו אחר יותר טוב ממך. דע לך, זה מידת גאווה סרוכה מאוד. אני לא חושב שמישהו פה מכיר את הרב הזה, אבל זה רב מאוד מאוד גדול, מאוד. קוראים לו הרב גדליה חיון. זה אחד מרבני ירושלים שהיה לפני קצת פחות מ-300 שנה, והוא היה ראש ישיבת המקובלים של בית אל. תקשיבו את הסיפור הזה, את המעשה הזה, מעשה חזק. תקשיבו טוב. בישיבה של הרב גדליה חיון לא היה שמש. לא היה מי שימזוק תה לאנשים, לא היה מי שיעשה קפה, לא היה מי שיעשה תה. פתאום הגיע איזה בחור אחד מתימן ואמר להם, אני יכול להיות השמש שלכם? אני רוצה להיות השמש שלכם, אפשר? אמר לו ראש הישיבה, כן, אתה יודע לעשות תה, אתה יכול לעשות קפה? כן, אני יודע לעשות הכל. מה שהרב ירצה אני אעשה. תקשיבו טוב, הוא היה מוזג להם תה ושומע את הדברי תורה שלהם כל פעם. שומע, שומע, שומע. יום אחד היה איזה בעיה, איזה קושייה. אמר להם הרב גדליה חיון, טוב, נעבור על זה מחר. בא התלמיד הזה בלילה, השמש הזה בלילה, כתב להם את התשובה, הכניס לרב גדליה חיון בתוך הספר וסגר. הרב גדליה חיון בא בבוקר, רואה את התשובה מולו. הוא אומר, בוא נע, מי כתב את זה? מה זה? זה התשובה. הוא לא אמר כלום. השמש לא אומר כלום, ממשיך למזוק להם תה. עובר יום יומיים, עוד פעם אותו דבר, נתקלו באיזה קושייה, אמר להם הרב, טוב, אנחנו נעסוק בזה מחר. למחרת בבוקר הוא קם, עוד פעם, יש לו תשובה בתוך הספר. הארי אמר ככה, שער כוונות ככה, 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 טה-טה-טה, אמר לו את כל התשובה. מה זה? מי? מי כותב את זה? רבותיי, אני מבקש שמי שכותב את זה, שיתוודא. אף אחד לא התוודא. הוא ממשיך למזוג להם תה. תלמיד חכם גדול. וככה עוד פעם, עוד פעמיים, עד שאמר הרב גדליה חיון, טוב די, אני חייב לדעת מי זה. יום אחד הוא עשה את אותו תרגיל, אמר, אני יושב עכשיו ב... אנחנו, יש לנו איזה קושייה, אנחנו לא יודעים אותה, וחיכה כל הלילה לראות מי זה. ישב באיזה פינה, פתאום הוא רואה. את מי הוא רואה? את השמש! זה שמוזק תה! אומר לו, זה אתה, אתה כותב לנו פה את כל התשובות? את כל הקושיות, זה אתה? אמר לו, כן הרב, זה אני. אמר לו, מיד, מחר בבוקר, אתה ראש הישיבה. אמר לו, מה? אמר לו, כן. אתם יודעים מי זה היה? הרשש. רבי שלום שרעבי. אין מישהו שלא מכיר אותו. זה בעל רחובות, זה. כל התורה של הארי היום, שהוא פירש לנו אותה. בזכותו. תראו מה זה גדולה של בן אדם. מיד מיד הוריד את הכובע, הביא לו את הגלימה של ראש הישיבה. אתה ראש הישיבה מהיום, לא אני. כזה תלמיד חכם אתה ולא אמרת לנו? אמר לו, וכי הרב, אני יכול להגיד שאני כזה? אמר לו, מעתה ועד עולם, אתה ראש הישיבה. והרשש התחתן עם הבת של הרב גדליה חיון, ולא היה לו ילדים, אבל השם שלו נחתם בטבעת המלך, הרשש הגדול. בעל מידת הענווה שרצה להסתיר את עצמו. אבל אנחנו לא שוכחים את מי? את הרב גדליה חיון. שמה הוא עשה? פירגן. בדיוק. פירגן. אתה יותר גדול ממני? בוא שב. אתה יותר ענק ממני? בוא שב. שראה משה את אהרון, מה כתוב עליו? ושמח בליבו. שהוא נבחר להיות הכהן גדול. שמח! טוב עין, תדעו לכם, הוא יבורך. תדעו לכם, אתם יודעים, אני סיפרתי דבר כמה פעמים שאני הייתי בצבא הרבה שנים. ועד היום,
לא אוהב להגיד החיילים שלי שהיו לי, אבל עד היום אנחנו בקשר טוב. יש לי כמה שאני בקשר טוב איתם, ואני חושב להם גם שיעורי תורה אצלהם בבית. והשתבח שם הולד שאני איתם בקשר מעולה. אבל חלק מהם גם שרו בקבע, ואמרו לי, תדע לך, מי ששם לי רגל כל השנים, זה המפקד שלנו פלוני. הוא לא רצה שאני אתקדם. הוא לא רצה שאני יעלה למעלה. הוא לא רצה. תדעו לכם, אבותיי, מי שמקדם אנשים ועוזר להם, ומעלה אותם תמיד למעלה, הקדוש ברוך הוא לא שוכח אותו אף פעם, בדיוק. השם יתברך אף פעם לא ישכח אותו. תמיד הוא יעלה אותו תמיד למעלה. אם זה בכל המקצועות, במשטרה, בכיבוי אש. מי שעזר לאנשים והרים אותם מהמקום שהם נמצאו בו, שהיו בו, ועשה מהם בעלי שם, תראו, גדול המעשה יותר מן העושה. מי שעוזר לבן אדם יותר גדול ממי שעשה אותו. מהבן אדם עצמו. למה? מי יזכרו את מי שעשה אותו? משה רבנו, כתוב עליו, שמח את ידיו על, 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 על יהושע. יהושע היה גדול, אבל איך הוא נהיה גדול? בזכות מי? משה. איך הוא זכה להנהיג את ישראל? בזכות מי? משה. זכרו את תורת משה עבדי. התורה נקראת על שם משה רבנו. שימו לב מה אמרתי. זכרו את תורת משה עבדי. הקדוש ברוך הוא אומר, לא תורתי. תורת משה רבנו. שאני אמרתי לו, תכתוב לך, תפסול לך, זה שלך, תיקח. מה הוא עשה? נתן את זה לישראל. מישהו טוב עין, תדעו לכם, הוא אף פעם, אף פעם, אף פעם הוא לא יפסיד. שלמה המלך אומר, דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. תזכור תמיד איך אתה רוצה שיזכרו אותך בעולם הזה. שהיית הכי טוב בסוני פלייסטיישן, שהיית הכי טוב בפיפה, איך אתה רוצה שיזכרו אותך? תמיד, תמיד, תמיד תשאיר חותם אחריך. תמיד. את הבן שלך שימשיך אותך, את התלמידים שלך שימשיכו אותך, את החיילים שימשיכו אותך. קח את הבן שלך תמיד. תשתף אותו במה שאתה עושה. יודע היום, אולי פה החבר'ה קצת הם צעירים, אולי זה עדיין לא הזמן. קחי את הבן שלך. קחי את הבת שלך. תראה להם איך עושים את הדברים. הם יצטרכו להמשיך אותך פה. בסוף יזכרו אותך דרכם. אתם יודעים מי זה? זה הבן של פלוני. תראו איזה בן יש לו. איזה יופי הוא מתנהג. איך הוא תמיד מכבד את הבריות. איך הוא תמיד אוהב אנשים. תמיד אוהב לעזור לזולת. עכשיו הם עושים חשבון. ממי הוא למד את זה? מאבא שלו. שגם אבא שלו היה כזה. אני הייתי באיזו סיטואציה שהיינו באיזה שולחן של חג זה היה, אם אני לא טועה. וזה היה משפחות, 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 משפחות. והקלה שמה אמרה לה, אמרה לחמה שלה, לחמותה, וואי, תקשיבי, איזה אוכל מדהים, איזה טעים, תביא לי את המתכון, אני גם רוצה. אומרת לה, לא, זה מתכון שעובר אצלנו במשפחה. אני אמרתי לעצמי בלב, ומה, היא לא משפחה? לא היית רוצה שהבן שלך גם יאכל אוכל טעים? שהיא לא תמשיך אותך? יש לך 4 בנים, אין לך בנות. במקום שתחשבי, וזה כולה, זה לא כולה, זה הרבה. זה מתכון שעובר מדור לדור, זה רוצה שזה יפסק בך? אתם רואים שזה כזה קטן. אבל העלבון שבן אדם, שהיא ספגה באותו יום, שהיא אמרה לה, לא, מכילה, זה עובר במשפחה. מה, אני לא משפחה שלך? את לא צריכה להביא לי גם את המתכון. מה? אחרי זה הם מתפלים, למה בסוף הדורות כתוב, בת קמה באימה, ואחרי זה קלה קמה בחמותה. חמה שלך, הקלה שלך, היא רוצה. היא רוצה! יש אנשים שלא רוצים ודוחפים להם בכוח. היא רוצה, תני לה. תראי לה. בואי תראי איך מבשלים. בואי תראי מה עושים. זה לא תמיד קל לצעוק מרחוק. היא לא מבשלת, היא לא עושה, היא לא כלום. בואי תראי לה איך עושים. תשאיר תמיד חותם אחריך. כי דור בא ודור הולך. והארץ
תמיד, תמיד, תמיד עומדת. כל שורש היהדות, תדעו לכם, זה להעביר, ובלשון שלנו, לפרגן תמיד. מאב לבן, באמא לבת, בין מפקד לחייל, בין רב לתלמיד. שכל התורה שלנו, איך זה מתחיל המשנה באבות? משה קיבל תורה מסיני, הוא מסרה ליהושע, ויהושע לסקנים, וסקנים לנביאים. תארו לכם שזה נפסק שם. זהו, לא רוצה לתת להם כלום. זהו, זה שלנו וזהו. אי אפשר. זה מסורת של עם ישראל לתת ולהעביר הלאה. בין אם זה, אמרתי לכם, כל הדוגמאות שיש אפשר לתת אותם. למה? שהקדוש ברוך הוא רוצה לברך מישהו. את מי הוא מברך? הוא מברך אותו? לא. את מי הוא מברך? את הזרע שלו אחרם. ויברך אותם אלוקים ויאמר להם אלוהים, פרו ורבו ומילאו את הארץ. שהוא רצה לברך את אדם ואת חווה, את מי הוא בירך? לא אותם. בירך את הפריאה ורבייה שלהם. כי ברך אברכך וארבע הרבה את זרעך, כוכבי השמיים וכחול אשר לשפת הים. הקדוש ברוך הוא לא בירך את אברהם אבינו. את מי הוא בירך? את הזרע שלו. את הקדימה שלו. היא כתוב, כי לא תשכח מפי זרעו. רש"י אומר, הבטחה היא לישראל, שאין התורה משתכחת אף פעם. ידעו לכם, לסיום השיעור הזה, אני יודע שזה היה שיעור אולי גם לא ארוך, אבל גם לא כזה קצר. תמיד, תמיד, תמיד תלמדו לפרגן לאנשים סביבכם. לא משנה מי. אתם לא יודעים מי זה הבן אדם שצריך את המילה הטובה הזאת. שהמילה הטובה הזאת שופכת עליו כוס של מים להמשיך. שופכת עליו אור. אתם יודעים, יש איזה חסיד חב"ד אחד? קוראים לו הרב אליהו סגל. הוא איבד את אשתו. 9 ילדים. ואת אשתו איזה מחלה קשה גם. כל פעם שאני רואה אותו, אומר לי, מה שלומך? חיוך! הכל בסדר? וואלה, אתה נראה טוב. תראה לך, אתה נראה טוב היום. אין פעם אחת שהוא פספס להגיד לי את זה. ותראו איך אני זוכר אותו. עבר אירוע טרגי, קשה מאוד. אבל כל פעם שהוא רואה אותי, הוא מחיה אותי. אומר לי, איך אתה נראה טוב היום? חבל על הזמן. תמשיך ככה. וממשיך הלאה. אבל הוא נותן לך מילה טובה להמשיך. הוא נותן לך דרייב הלאה. שתמיד תהיו תמיד מהצד המפרגן. אני חושב שהעברתי את המסר היום בצורה שאין יותר ברורה מזאת. הפרגון אף פעם לא מוריד ממך. תמיד הוא מה? מעלה לך. תמיד הוא נותן לך עוד כוח לבן אדם השני שמולך. זה לא עולה כסף, להפך, זה גדולה שבן אדם מפרגן. זה אחד הדברים הכי גדולים שבן אדם מפרגן למישהו אחר. אתם יודעים, לפני כמה ימים ישבתי באיזה מקום, ובא אליי איזה מישהו שהכיר אותי כבר הרבה שנים. הוא אמר לי, אתה יודע, אני אגלה לך משהו, אברהם, שאתה לא יודע אותו אפילו עד היום. מי שהחזיר אותי בתשובה וחיזק אותי בפעם הראשונה אי פעם בשיעור תורה, זה הרב שלך, הרב רונן שאולוב. אמר לי, ואז כל מה שהיה ככה באמצע, עם הזמרים ועם הזה, ודעות שלא הסכמתי איתו. ואני חושב שהוא רב מספר אחד בארץ בהחזרה בתשובה, וליהדות זהו. פה הוא ריגש אותי מה שהוא אמר. אומר לי, אבל תדע לך, זה שהוא אחד האנשים הכי מפרגנים בעולם, זה אי אפשר לקחת לו. את זה אי אפשר לקחת לו. הוא אומר לי, ודי לך קימה ברמיזה. די, על מה שאני רמזתי לך. זה שהוא מפרגן גדול, אי אפשר לקחת לו. תראו לכם, מי שמפרגן גדול נזכר לעולמים. מי שהוא יודע לאהוב ולחבק את האדם שמולו ולהחיות אותו, הוא נזכר לעולמים והוא מאריך ימים. וחד ושלום יש לו עין צרה ועין הרע על איזה מישהו, על איזה... שחד ושלום הוא נזכר לדיראון עולם. תמיד יזכרו אותו בתור הבן אדם הזה שהיה לו עין צרה על הבן אדם ההוא, והזה וזאתי תמיד דיברה על החברה, על זאתי, על השכנה, על ה... לא.
תמיד שיהיה לך עין טובה לאנשים אחרים. אני רוצה להודות למשפחת עתי היקרה, ששוב פעם נגיד שמארחים אותנו כל פעם פה, וגם את האנשים שהגיעו לפה, השתבח שמולה עד היום. וזה לא מובן מאליו בכלל, בטח בטח ובטח שלא בשבילי, שנותנים לי את האופציה ואת ההזדמנות לזכות את הרבים, ואני מודה להם על זה באופן אישי, ששם יתברך תמיד יברך את הבית הזה בבשורות טובות, בישורות ובנחמות, תמיד ישמע בו כל ששון, כל שמחה, כל חתן, כל קלה, ילדים שבוכים רק מאושר, עושים פה הרבה בלגן לויקטור בבית, בעזרת השם, ושיהיה להם תמיד תמיד רק טוב ואושר והצלחה, שתמיד נזכה לבוא לשמחות הטובות שלהם, שנזכה תמיד לבוא ולזכות את הרבים פה, ובכל הברכות שבתורה, ונזכה לביאת הגואל במהרה בימינו, אמן ואמן. קהל הקדוש, מי שרוצה להזמין תורה כמו שהזמינה פה משפחה יקרה, אפשר לעשות את זה בטלפון שאני אתן עכשיו, 052-977-1033. שוב אני אגיד 052-977-1033. השיעור הזה יהיה גם מילול נשמעת, להבדיל. גמליאל בן בדיה. ו? רועי בן אילנה. דניאל בן דוריס. שי בת יפעת. שושנה בת אילנה. משה בן ג'וליה. רחמים בן אסתר. רוח השם תניחם בגן עדן. הם וכל מי ישראל שכויים ימיים, כאן לכם יסליחות, וכן נרצו ונאמר אמן. תודה רבה לכם ששמעתם אותי ושהקשבתם לי בשעה וקצת שאנחנו פה. למי ייתן ונמשיך להגדיל תורה ולהדירה, והתורה הזאת תהיה מגנה ומצלה על עם ישראל, ושימשיך הקדוש ברוך הוא להיות לנו ברחמים גדולים ובניסים גדולים וכל מה שהוא עושה לנו, ושיחלמו כל אויבינו בעזרת השם וכל מבקשי רעתנו, ושנזכה תמיד להיות באהבה גדולה ובאהבת חינם, וישמע תמיד בקרבנו כל ששון וכל שמחה בעזרת השם. תודה רבה לכם קהל קדוש, אני מודה לכם מאוד מאוד, ואני רוצה להגיד תודה רבה למי שתרם את הצילום והעריכה פה היום, שהוא רוצה לשלם בעילום שם, שיהיה להצלחתו ולהצלחת כל המשפחה שלו, שבזכות זה שהוא תרם את זה, שזה יגיע השיעור הזה לאלפים בארץ ובעולם, יוצאים לו גם כמה תקצירים בעזרת השם, והכל יהיה לזכותו, וכל מי שתומך בתורה ובמצוות, ובכל מה שנוגע בזיכוי הרבים, אין מעלה יותר גדולה ממנו, ושהשם יתברך תמיד ישלח לו ברכה והצלחה, בריאות איתנה לו וכל משפחתו, אמן ואמן. קהל קדוש, תודה רבה לכם שהקשבתם לי, אני מודה לכם על זה. שנזכה תמיד לבוא לפה, תמיד שוב אני אגיד בבשורות טובות, שומעים ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך הרבה לנו תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש. אמן.